לפני מספר ימים יצא לי להקשיב לשיחה עם ההיסטוריון הפלסטיני הנודע רשיד חלידי. חלידי הוא פרופסור להיסטוריה באוניברסיטת קולומביה, והוא בן לאב פלסטיני, דור שני להיסטוריונים. אך הוא גם שימש כיועץ לרשות הפלסטינית לאחר הסכמי אוסלו. הקשבתי לו בפודקאסט של האחים מקדיסי, פלסטינאים בעצמם. התפתח שם דיון על חולשת המנהיגות והיעדר מנהיגות מרכזית בחברה הפלסטינית. לטעמו של רשידי, הפלסטינים סובלים מחוסר מנהיגות החל מ-1917 ועד היום. אין מנהיגות לגיטימית על כלל הציבור, והארגון של פלגים, החמאס, הג'יהאד, פתח ועוד מסגרות, לא מאפשרים קבלת החלטות מרכזית והובלה של תהליכים בקרב כלל האוכלוסייה. הדברים הללו הזכירו לי דברים שאמר לפני למעלה מ-30 שנים הסוציולוג הפלסטיני עזיז חיידר, היי עזיז, ממכון טרומן שבאוניברסיטה העברית בירושלים. לדבריו אז, אחת מבעיות היסוד של החברה הפלסטינית זו התבססותה על חמולות, על משפחות גדולות, בהן הנאמנות היא לא לגוף מדינתי אוניברסלי, כי אם למשפחה ולאינטרסים פרטיקולריים של החמולה. כל זמן שהמשפחה היא העיקרון המארגן של החברה, הוא אמר, אין תוחלת לגוף מדינתי פלסטיני. שלום, אני פרופסור גד יאיר, וזה ערוץ האמת, אקדמיה מדע ותרבות, והיום הבאתי לכם את אחד המומחים הכי מוסמכים לדבר על הסכסוך הישראלי-פלסטיני ועל עתידנו בעקבותיו. אני מדבר על פרופסור קובי מיכאל, חוקר בכיר במכון למחקרי ביטחון לאומי ופרופסור במרכז הבינלאומי לשיטור וביטחון באוניברסיטת דרום ווילס בבריטניה. בין תחומי העניין של פרופסור מיכאל יישוב סכסוכים, אסטרטגיה, ביטחון לאומי, יחסי דרג מדיני, דרג צבאי, צבא, חברה, מדינות כושלות, חמאס, מבצעי שמירת שלום ובניית מדינה והסכסוך הישראלי-פלסטיני. הוא ראה לערפאת את הלבן בעיניים ומקרוב כשהיה בצבא. במפגש עם פרופסור קובי מיכאל, שהיה מעורב בעברו בתהליך השלום עם הפלסטינאים, ומתוקף כך מי שמכיר מקרוב מאוד את דפוסי פעולתם, ובכן, במפגש שאלתי אותו מה ניסיונו מלמד אותו על היבטים של מנהיגות בחברה הפלסטינית. ולאור המאפיינים הללו, האם נראה לו שבעתיד הנראה לעין תוכל לקום מנהיגות שתזכה בלגיטימציה רחבה לקיים הסדר פוליטי לצד ישראל? מה השורשים התרבותיים שמאיימים על מנהיגות שכזו? האם מבנה שבטי או חמולתי מסביר חלק מן הבעיה? במענה על השאלות הללו, התייחס פרופסור מיכאל גם לאי כשירות בניהול, אי כשירות, שגם היא תבועה כנראה בתרבות של נאמנות חמולתית או משפחתית, שגוברת על תפיסות ניהול אוניברסליסטיות. הנה תשובותיו, דבר דבור על אופניו. תראה, אני חושב שבראייה רטרוספקטיבית, בראייה היסטורית רטרוספקטיבית, הטרגדיה הגדולה של העם הפלסטיני, בוודאי בשלושת העשורים האחרונים של תהליך אוסלו, קשורה בדיוק לעניין של המנהיגות, שבה יאסר ערפאת וממשיכו אבו מאזן לא הצליחו בעצם לעשות את תהליך הטרנספורמציה המתחייב, תהליך המעבר המתחייב, שמתנועה לאומית מהפכנית שדוגלת בהתנגדות מזוינת, לבוני מדינה. ובעצם מה שקרה, היה כאן שכפול של, אם תרצה, הקוד הגנטי הפוליטי של אש"ף לתוך הרשות הפלסטינית. אש"ף שכפל את עצמו בתוך הרשות הפלסטינית, ולהוציא תקופה של סלאם פיאד כראש ממשלה, שבאמת הייתה לו איזושהי גישה מאוד מאוד קונסטרוקטיבית. הוא לא ויתר על החזון הפלסטיני, אבל במידה רבה מאוד הוא מזכיר את בן גוריון, שגם הוא לא ויתר על ארץ ישראל ההיסטורית, אבל אמר, עוד דונם ועוד עז, אנחנו נעשה מה שאנחנו יכולים, ניקח את מה שנותנים לנו, נבנה את החברה, נבנה את הכלכלה, נבנה את המוסדות המדינתיים, נבנה את היכולת, ויבוא יום, ואנחנו בזכות היכולת הזאת אולי נצליח גם לממש את, את החלום הלאומי שלנו. אבל סלאם פיאד נזרק בעצם מהרשות הפלסטינית בדיוק בגלל הדברים האלה, כי כשהוא התחיל להתנהל כבונה מדינה, ואני רוצה להזכיר שלא היה לו שום בסיס תמיכה פוליטי, הוא לא במהפתח, הוא לא ישב בכלא הישראלי, הוא בא מאוניברסיטת טקסס, כן, עבד בבנק העולמי, איש העולם הגדול, והוא התחיל לעשות או להוביל תהליך מאוד משמעותי של רפורמות ברשות הפלסטינית, שכלל טיפול בשחיתויות ובנפוטיזם, וניתק את כל האולד גארד של אש"ף מעטיני השלטון של הרשות הפלסטינית. זה ממש לא מצחן ביניהם, זה איים עליהם. ובעצם הם הראו לו את הדרך החוצה
בביתה, גלגול במדרגות, וחזרו חזרה, מה שנקרא, למנהגים הישנים והרעים שלהם. הוא קשור במידה מסוימת גם למה שאתה הזכרת בנושא החמולות, כן, המבנה החברתי. יאסר ערפאת בנה סביבו מנגנון שבנוי על עניין של נאמנות שהיא נאמנות אישית, לא נאמנות לרעיון. עכשיו, הוא כל הזמן היה באיזושהי תחושת רדיפה, כן? הוא היה צריך כל הזמן להרגיש שהוא צריך לדאוג לפוליסות ביטוח מכל הכיוונים, הרגיש נרדף. ולכן הוא הקים הרבה מאוד מנגנונים ומוקדי כוח בתוך אש"ף, אבל דאג לכך שתמיד תהיה תחרות ביניהם, הוא גם שיסה אותם זה בזה, כדי שלא יקרה מצב שיש איזשהו מוקד כוח שצובר יותר מדי כוח שעלול לאיים עליו. את הרעיון הזה הוא העתיק גם לרשות הפלסטינית, כאשר הקידום והמינוי של אנשים לתפקידים לא היה על בסיס הכישורים שלהם, אלא היה על בסיס הנאמנות האישית לערפאת. ואת הנאמנות האישית הזאת הוא דאג לרפד ולטפח בהשחטה של האנשים. ערפאת עצמו לא היה מושחת, ערפאת היה גם איש מאוד צנוע. אבל הוא דאג, מאחר והייתה לו שליטה מוחלטת על הכסף, גם באש"ף וגם ברשות הפלסטינית, הוא דאג להשחית את האנשים. דרך ההשחטה של האנשים והחשש של אותם אנשים, פן שחיתותם תתגלה ברבים, הוא הצליח להשיג סוג של שליטה עליהם. אוקיי? עכשיו, הוא היה מאוד צנטרליסט, הוא שלט בדברים בקטן כגדול, הוא לא ביזר סמכויות, הוא לא היה מנהל דגול במובן הזה, הוא לא. הוא, כשהוא הגיע לכאן במסגרת תהליך אוסלו ביולי 1994, הוא לא ראה את עצמו כבונה מדינה, הוא ראה את עצמו והוא ראה את תהליך אוסלו כפלטפורמה להמשך המאבק הפלסטיני. ולכן הוא את כל המערכת בנה באופן שמשרת את הרעיון הזה. הגישה, או אם תרצה, האסטרטגיה הלאומית הפלסטינית, להבנתי, כפי שהיא הוצגה על ידי ערפאת, ובאופן יותר מעודן, אבל לא שונה בתכלית על ידי אבו מאזן, היא לא אסטרטגיה קונסטרוקטיבית, היא אסטרטגיה דסטרוקטיבית. זאת אומרת, תכליתה הוא לא לממש את העצמות הפלסטינית באמצעות בנייה של מדינה פלסטינית עצמאית מתפקדת, כן? של בניית חברה אזרחית וכלכלה ומוסדות מדינתיים, אלא מה שהרעיון המכונן, המוטיבציה המובילה, היא דסטרוקציה, הרס של הפרויקט הציוני. כשמשחקים את המשחק של תהליך מדיני, כשמשחקים את המשחק או, של שתי מדינות, וכאשר זה מגיע לניסיון לרדת לפרטים למה אתם מתכוונים כשאתם אומרים שתי מדינות, אז אתה מבין שהם לחלוטין לא מתכוונים למה שאנחנו קוראים לו שתי מדינות. עכשיו, מה שקורה הוא גם שהחברה הפלסטינית באופן היסטורי בנויה בעצם על הרעיון של חמולות, כן, של שבטים. עכשיו, יש שוני, זה קשה לדבר על החברה הפלסטינית כאיזשהו מונוליט, כי היא לא כזה. חברה בעזה לא דומה לחברה באיוש, אוקיי? והפלסטינים בחברון לא מאוד דומים לפלסטינים בג'נין. יש להם דברים משותפים, הם משייכים את עצמם לאותו לאום, לאותה קבוצה אתנית לאומית, אבל יש הרבה ניואנסים שבאים לידי ביטוי דרך אגב גם בדיאלקטים של השפה. אבל אם אתה רוצה איזשהו ביטוי אנתרופולוגי מובהק, אז תחפש את קשרי הנישואים. אתה תראה שיש, הם די נדירים, קשרי נישואים בין עזה לבין איוש. קשרי נישואים די נדירים אפילו בין חברון לג'נין. אוקיי? זה לא דבר מאוד שכיח. חברה בכללותה מושתתת על המשפחות הגדולות, כשמדובר בחברות העירוניות. אם אנחנו מדברים על ירושלים למשל, אז זה משפחת אל-חוסייני ונשא שיבי, עוד הרבה טרם מאוסלו וטרם הקמת המדינה בכלל. אבל כשאנחנו הולכים ומתרחקים יותר לפריפריות, ואומר, מתחקים מירושלים רמלה ועוברים לאזור של חברון בדרום, עוברים לאזור של שכם ג'נין בצפון, שם זה כבר ממש חלוקה קלנית, כן, כזאת חמולתית מאוד מאוד מובהקת, ואז זה בא לידי ביטוי גם באופן שבו מתנהלים המנגנונים המדינתיים הפלסטינים. זאת אומרת, ערפאת ממנה את נאמניו, או אחר כך אבו מאזן ממנה את נאמניו, לא בהכרח על פי כישוריהם, והם ממנים את אנשי שלומם, קרי אנשי משפחותיהם או אנשי חמולותיהם. ואז מה שקורה זה שמוקדי הכוח נתפסים בעצם על ידי גורמים חמולתיים, גורמים אזוריים, והראייה כולה היא ראייה מאוד לוקלית, היא לא ראייה לאומית,
היא לא, הייתי אומר, ראייה מערכתית רחבה. האם זה שונה בחמאס? או שהמבנה הזה בעצם כן. הופיע גם בחמאס? לא, הוא שונה בחמאס. הוא שונה בחמאס מכיוון שהחמאס בבסיסה היא תנועה דתית. וכתנועה דתית שהיא סניף או ענף, אם תרצה, של האחים המוסלמים, זאת הוורסיה הפלסטינית של האחים המוסלמים, שם הקודים הם קודים אחרים. זה לא שאין שם משמעות לקשרי משפחה. תראה, לקשרי משפחה יש משמעות גם בחברות מערביות, כן? אנחנו אפילו כאן אצלנו בישראל. אבל זה לא הקוד המוביל. אתה תמיד תוכל למצוא איזשהו סוג של נפוטיזם, כן? גם בחברות מערביות מתוקנות. אומרים שגם הנשיא ביידן דאג לבנו בכל מיני דברים שקשורים לחוזים עתירי ממון באוקראינה, בסדר? נצא לתפקידו כסגן נשיא עוד. אז זה גם סוג של נפוטיזם, אם תרצה. אבל זה יותר בשוליים, זה יותר אנקדוטלי, זה יותר נקודתי, זה לא מערכתי, כמו למשל במערכת הפלסטינית שדיברנו עליה, אבל בחמאס הקודים הם אחרים. זו תנועה דתית מאוד קשוחה, מאוד היררכית, מאוד ממושמעת. להבדיל מהפתח, זו תנועה מבורדקת, כל אחד פחות או יותר עושה שמה שהוא רוצה. חמאס היא תנועה מאוד היררכית ומאוד ממושמעת, ודרך אגב, באופן מפתיע, לטעמי גם יותר דמוקרטית מהפתח. זאת אומרת, היא דמוקרטית עד השלב שבו מתקבלות ההחלטות, ומתקבלות ההחלטות אז כולם מבצעים. אבל יש שם בחירות מסודרות, ויש שם איזשהו תהליך של חלוקת כוח, כן? יש שם איזשהו מבנה כוח שהוא שונה ממבנה הכוח שאנחנו מכירים ברשות הפלסטינית. מבנה הכוח של הרשות הפלסטינית הוא מאוד מאוד ורטיקלי. זאת אומרת, יש את אבו מאזן, הוא מקור הסמכות, ממנו, מה שנקרא, יוצא הכל, ובדרך כלל זה לא עם יותר מדי הסתעפויות. לכן אני אומר, זה די ורטיקלי. בחמאס זה הרבה יותר הורייזן, כזה, זה הרבה יותר אופקי. כן, יש לך את הנהגת החמאס, הנהגת עזה, ויש לך את הנהגת החוץ, ויש לך את הנהגת האסירים, ויש לך את איוש, אוקיי, ויש לך את לבנון, ויש להם איזה שהם מנגנונים שיודעים לייצר את החיבורים ואת הדיאלוגים ביניהם. יש להם בחירות לכל אחד מן הגופים הללו. יש מועצת שורה, שהיא זאת שמקבלת החלטות, היא מקור הסמכות העליון, אם תרצה, של חמאס. כך שלא כל הכוח נתון בידי אדם אחד. אנחנו רואים את זה עכשיו בכל מה שקשור למסע ומתן בנושא החטופים. אנחנו רואים שיש הבדלי גישות בין עזה לבין הנהגת החוץ של חמאס. הנהגת החוץ של חמאס נוטה לגלות יותר פרגמטיות. הנהגת החמאס בעזה הרבה יותר קשוחה, הרבה יותר מיליטנטית. היא רואה את עזה כמרכז כובד הכי משמעותי של המערכת החמאסית, בראייתה גם של המערכת הפלסטינית. לכן הם לא מוכנים לוותר על השליטה על מרכז הכובד הזה. לכן הם כל כך מתעקשים על ההישרדות שלהם כגורם שלטוני שאוחז בנכס האסטרטגי הזה כמנוף להמשך המערכה בזירה הפלסטינית ומעבר לה. אבל זה לא דומה. לכן, דרך אגב, זה אחת הסיבות, מעבר להרבה מאוד סיבות אחרות, לקושי בהתפייסות בין הפתח לבין החמאס. יש כאן בהרבה מאוד מובנים שתי מערכות מאוד מאוד שונות, הן נאבקות על הגמוניה בתוך אותה מערכת, המערכת הפלסטינית, יש להן תפיסות קוטביות לגבי מה צריכה להיות אסטרטגיית הפעולה, למרות שדרך אגב, האנד סטייט שלהן, הוא מאוד דומה, כן? שלא נתבלבל. גם הפתחיסטים בחזונם אין מדינת ישראל. הפתחיסטים בחזונם יש מדינה פלסטינית מהנהר ועד הים. אנחנו עוברים למימוש החזון הזה דרך מה שנקרא הסכמי אוסלו, דרך הבלוף הזה של שתי מדינות, כי תבקש מהם להוסיף את המילה לאום, כן? שתי מדינות לאום, הם כמובן לא מוכנים לעניין הזה. כי בראייתם פלסטיני, מדינת הלאום של העם הפלסטיני, ישראל היא לא מדינת לאום, היא מדינה של כל אזרחיה, והיא נטולת כל זהות אתנית, דתית או לאומית. כשהרעיון מבחינתם הוא שבסוף הדמוגרפיה תעשה את שלה, תהיה שחיקה של האתוס הציוני, של הרעיון הציוני, והמדינה הזאת תתפורר ותהפוך להיות חלק מן המדינה הפלסטינית היותר גדולה. אז באנד סטייט אין הבדל דרמטי בין חמאס לבין הפתח,
ההבדל הוא באסטרטגיית הפעולה. חמאס מובילה את הרעיון של התנגדות מזוינת כאן ועכשיו, חוסר נכונות להיות חלק מאיזשהו תהליך הסדרי, כמו תהליך אוסלו, חוסר נכונות להכיר אפילו כלפי חוץ, בזכות קיומה של מדינת ישראל, וכמובן המימד או הנופך הדתי שנוסף על הנופך הלאומי. אם אנחנו חוזרים ככה לשאלה שלך, אז אני אומר שחלק מהקושי או מהבעייתיות של החברה הפלסטינית זה שעדיין יש מה שנקרא סוג של זהות לאומית, אי אפשר להתכחש לה, גם אם אנחנו נגיד מעכשיו עד מוחרתיים שאין עם פלסטיני, זה אמירה חסרת כל משמעות, בראייתם הם עם, ולא רק בראייתם, דרך אגב, הראייה הזאת מתוקפת על ידי הקהילה הבינלאומית בכללותה. ויותר חשוב מה הם אומרים ומה הם מרגישים ממה שאנחנו מגדירים. אז יש כאן מה שנקרא זהות לאומית, אבל הזהות הלאומית הזאת מאוד שונה מהזהות הלאומית במאפיינים שאנחנו מכירים במדינת הלאום המודרנית. תראה, במדינת הלאום המודרנית יש את מה שנקרא החוזה הרפובליקני, החוזה שבין המדינה לבין האזרח. ובמסגרת החוזה הזה, המדינה מחויבת א' להבטיח את ביטחונו של האזרח, ולספק לו מה שנקרא את ה-human security ואת ה-public good, תמורת ויתור של האזרח על חלק מזכויותיו, שבאות לידי, הוויתור הזה בא לידי ביטוי בתשלום מיסים, בשירות בצבא, בנכונות להקריב את חייו וכו'. ובעצם המדינה זה סוג של אפרטוס שקיים כדי לשרת את החברה, אוקיי? זו לא המציאות בהקשר הפלסטיני. בהקשר הפלסטיני, ושוב זה חוזר אל השאלה שלך, המחויבות של האזרח או המחויבות של הפלסטיני באשר הוא, היא לא קודם כל למדינה, היא קודם כל למשפחה, לחמולה, לאזור, כן? אחר כך באה המדינה, ההיררכיה היא היררכיה שונה. המקום של המדינה בסוציולוגיה, אם תרצה, הפלסטינית הזאת, הוא הרבה יותר משני, הוא הרבה יותר שולי מאשר מקומה של המדינה בסוציולוגיה המערבית שאנחנו מכירים בהתייחס לעניין הזה של מדינת לאום. ולכן כשהחוזה הרפובליקני הזה לא קיים, והפלסטיני גם מרגיש שהמדינה, או שהרשות הפלסטינית בהקשר הזה, לא עושה שום מאמץ כדי לקיים איזשהו חוזה כזה, אלא מדובר כאן על איזושהי מערכת יחסים מאוד חד צדדית, היא דורשת מהאזרח מחויבות מלאה, היא עושקת את האזרח, היא שוללת את זכויותיו באופן מאוד מאוד בוטה, גם בקשר לעניין של חופש הביטוי וחופש ההתארגנות, וגם בכל מה שקשור לעניין של חלוקת העושר, כי הכל מתנקז בגלל השחיתות והנפוטיזם בידי מרכזי כובד מאוד מאוד ספורים ומצומצמים, שהם תמיד שייכים למשפחות ולאנשים מאוד מסוימים. אז בעצם הנאמנות של האזרח הולכת קודם כל אל החמולה, כי היא מקור הכוח, היא מרכז הכובד מבחינתו, היא זו שיכולה לספק לו את ההגנה, היא זו שיכולה לספק לו את הצרכים הכלכליים והחברתיים שלו, הוא לא סומך על האפרטוס המדינתי הרשותי הזה. וזה מונצח במהלך השנים, כי זאת הטרגדיה ההיסטורית של העם הפלסטיני, שהמנהיגות הפלסטינית לא השכילה לעשות את הטרנספורמציה הזאת שדיברתי עליה ולהוביל תהליך של בניית מדינה, של בניית מוסדות מדינתיים, של בניית חברה אזרחית מתפקדת. להפך, זה נתפס כאיום על ההנהגה. הדבר הזה עלול בראייתה היה להרחיק אותה ממוקדי ההשפעה והשליטה והכוח. אז במובן הזה, אמירתו של ברק, אין פרטנר בצד השני, זה אין פרטנרים, כי בעצם הצד הפלסטיני עצמו לא מסוגל להחליט מהמנהיגות שלו, ואחרי מי ללכת. אני חושב שיש בזה הרבה מן ההיגיון. אני חושב, בוודאי אחרי השבעה באוקטובר, אני לא חושב שאנחנו נמצאים בסיטואציה שבה אנחנו יכולים להגיע לאיזשהו, מה שנקרא, הסדר סופי. כן? אני חושב שכל האמירות על שלום וכל האמירות על מדינה פלסטינית עצמאית או שתי מדינות הן אמירות מופרכות, מנותקות מן המציאות בהקשר הנוכחי. אין בזה כדי לומר שזה לא יכול להתקיים באיזשהו עתיד מאוד רחוק, אבל בהינתן המצב ברצועת עזה, בהינתן השסע הפנימי העמוק בזירה הפלסטינית בין חמאס לבין הפתח
וחוסר התכנות, סבירות או עתיד לאיזושהי התפייסות ביניהם, לאור מאפייני התפקוד של הרשות הפלסטינית, שאפילו האמריקאים כבר השתכנעו שזו צריכה להיות revitalized Palestinian Authority, כן? אחרי שנים ארוכות שבהם אולי לא ישראל הרשמית, אבל בוודאי הרבה מאוד גורמים בישראל, ובשנים האחרונות גם ישראל הרשמית, מדברים על בעיות תפקודיות קשות ובעיות מבניות קשות של הרשות הפלסטינית. נדמה לי שהאמריקאים כבר השתכנעו שהרשות הפלסטינית צריכה לעבור כאן איזשהו תהליך מאוד יסודי של שינוי. נראה לי שאין בשלות לתהליכים האלו כרגע, בטח לא במציאות שבה אנחנו נתונים כרגע, אנחנו במציאות של מלחמה. דרך אגב, מלחמה היא לא רק בעזה, המלחמה היא גם באיוש. הציבור בישראל אולי לא כל כך ער לזה, אבל אנחנו במלחמה קשה באיוש. מעגלי הטרור מתרחבים והולכים, היקפי הטרור גדלים, יותר ויותר נשק ויותר ויותר כסף מוזרם לכאן, יותר ויותר מעורבות איראנית חיזבאלאית, יותר ויותר מוטיבציה חמאסית מבחוץ להדליק את השטח. הציבור בישראל אולי לא כל כך נחשף לזה, מכיוון ש יכולת הפעולה שלנו שם, או חופש הפעולה שלנו, עם היקפי הנוכחות ואיכויות המודיעין שיש לנו, הם כאלו שמאפשרות לנו לקסח את הדשא בצורה די יעילה. אבל לפעמים זה מתפלק, כן? רק בשבוע שעבר נהרג לוחם ימ"מ במבצע בטול כרם שבו נהרגו 5 מחבלים. זאת אומרת, קשה לי לראות במציאות הזאת של מלחמה שמתנהלת בהתייחס לזירה הפלסטינית בשתי חזיתות, קרי רצועת עזה ואיוש, קשה לי לראות מצב שבו אנחנו נכנסים לתוך איזשהו תהליך הסדרי שאחריתו פתרון שתי המדינות שבכזאת עדיקות כמעט דתית מדברים עליו או מדברת עליו ארצות הברית, ומחרות מחזיקות אחריה עוד לא מעט מדינות מערביות אחרות. נראה לי שיש עוד כברת דרך. זה לא אומר שאין מה לעשות, זה לא אומר שאי אפשר לשפר את המציאות הקיימת, זה לא אומר שלא ניתן להכשיר תנאים אולי לדור הבא שישלים את המלאכה, אבל בין זה לבין ההיתכנות או הסבירות לפתרון שתי מדינות כאן ועכשיו, הדרך עוד ארוכה, הפער עוד גדול. זה היה דיון מדחדך מעט, כי בניגוד לעבודה מול מדינה בעלת משילות, הפעולה של ישראל למול הפלסטינאים סובלת מפיצול מנהיגותי ומהיעדר שליטה מרכזי על מוסדות המדינה. בפלסטין, לא אצלנו. לא רק שאין משילות, גם אין מושל מוסכם ואין לגיטימציה חברתית לאף גוף שלטוני. אדרבה, ריבוי המושלים מונע ריכוז של כל אמצעי האלימות במקום אחד שהוא תנאי לכינון מדינה. ולכן המאבקים הפנימיים בין החמאס והג'יהאד ובין החמאס והפתח לא נותנים תוחלת לשלטון פלסטיני יציב בעתיד. וזה רע, כי הבעיות הפנימיות והיעדר מנהיגות מוסכמת ומרכזית לא תאפשר להגיע לפתרון הסכסוך, הוא יידחה עוד ועוד, בלי שארצות הברית ואירופה מבינות את הכשל הארגוני השיטתי הזה. אדרבה, בתנאים הללו לא יכול לקום בפלסטין מנהיג שיאמר No more war, no more bloodshed. ובהיעדר מנהיג שכזה, ובהיעדר שליטה מרכזית באוכלוסייה הפלסטינית, איננו יכולים לצפות לשינוי חיובי לכיוון של מדינה פלסטינית מתפקדת. עוד חזון למועד. כמו שהזכרתי, אין פרטנר, כי יש יותר מדי פרטנרים, או אין פרטנרים שרוצים לשלוט בפלסטין. הרשמו לקורס שלי מה היינו צריכים לדעת לפני השבעה באוקטובר, הקישור למטה, ואם עניין לכם בזה, לחצו כעת על שיחת ההמשך עם פרופסור קובי מיכאל. תודה רבה לפרופסור מיכאל. עד לפעם הבאה, אני פרופסור גד יאיר.